אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפולאוט שלטר. ולפני שאנחנו נקפוץ למשימות של היום, יש לנו כאן שני דברים לפתוח. יש לנו בעצם שתי וולטק, ובואו נראה מה אנחנו נקבל. אני ממש מחזיק אצבעות שאנחנו נקבל דברים טובים. במיוחד אני מאוד מאוד אשמח לעוד ניוקה קולה, למרות שאתם ראיתם שיש לי 99 ניוקה קולה ואין לי כל כך צורך בהם, אבל אני כמובן כמה שיותר שמח לקבל. אבל כן, בואו נפתח ונראה מה קורה כאן. יש לנו כאן קאפס, שוול, פאוור, בגדים, ומה זה? או, בן אדם חדש. הרבה זמן לא קיבלנו, נראה לי מישהו, איזשהו בן אדם מהקופסאות האלה. קולונל אוטום, משהו כזה. ויש לו את הבגדים שהם ממש ממש דומים לבגדים של המרגל. וזה בחיים שלי לא ראיתי בגדים כאלה פה במשחק, זה משהו חדש, אז אני ממש שמח לקבל את זה. וחברים, בואו נעבור לוולטק השני. זה לא מעניין, זה לא מעניין, כמובן גם זה לא מעניין. וכאן קיבלנו בגד חדש כנראה. היה לי איזשהו בגד דומה לזה, רק נראה לי בצבע אחר. אז בואו נקפוץ למשימות של היום. והמשימות של היום, יש לנו לעשות ככה, יש לנו לעשות משימה של ג'ובינסון ג'רזי, יש לנו לעשות משימה ראשונה בקטגוריה השנייה של ה-Horseman of the Post-Apocalypse, ויש לנו משימה חמישית ב-Westland Tale. ואני חושב שאני אתחיל עם המשימה של ג'ובינסון ג'רזי, זה לא כזה משנה מה אני מתחיל, אז בואו נקפוץ לזה ונראה מה מחכה לנו שם. יש לנו וולט די קטן, אבל קצת יותר גבוה בקומות. מעניין מה הולך להיות לנו כאן. זה כבר צריך להביא חיים, כי זאת מורידה פשוט הרבה מאוד דמג' לאנשים שלנו, בגלל שיש לה את הנשק כמו שיש לנו, והוא גם הוא מוריד ים של דמג'. למזלי הם נתנו לי פה שתי חיים, אז אני שמח מזה, ויש לי בטוטל 26. אני חושב שאני אשרוד את המשימה הזאת בלי בעיה. את זה לא ראיתי, אומייגאד. צריך לעקוב אחרי החיים פה. היא אשכרה, היא מורידה לנו כמעט את אותו אחוז חיים כמו שאני מוריד לה, שזה ביג דיל חברים. בינתיים שום דבר מעניין. נשקים שאני קיבלתי, אני לא בודק אותם כי אני יודע שהם בקטגוריה הכחולה, אז הם לא כאלה חזקים. כאן אין לנו שום דבר. נעשה להם אקסטרה דימאג'יוס. Very nice. אלה פחות מורידים לי חיים, אז אני לא כזה דואג מזה. אקסטרה דמג', גם היא מתה. בלופינט של חדר, חלוק מעבדה, very nice, לא כזה נחוץ את האמת. טוב, בואו נעבור עכשיו מהצד הזה. חדר ריק. No Jersey in sight. אוקיי. אני די בטוח שהוא גם לא אמור להיות כאן. הוא יהיה כמובן במשימה האחרונה של הקטגוריה הזאת, ככה שאני כבר מההתחלה יודע שהוא לא יהיה פה. אבל מה שכן, אני במשימה האחרונה של ג'רזי הזה, אני אצטרך כנראה להילחם נגדו, כי בעצם גילינו שהוא רע. אז אנחנו מחפשים אותו קטגוריה שלמה של משימות
רק בשביל לקסח אותו. תאמת, זה גם היה אותו דבר עם פולה, אבל הקטע של אצל פולה לא ידענו שהיא בן אדם רע, חשבנו שהיא מישהי טובה, אז היה שווה כאילו לחפש אותה וזה, כי הייתי בטוח שאולי אני אוכל בעצם להחזיר אותה אחר כך לוולט אצלי, שהיא תהיה אצלנו בוולט כדיירת קבע. מסתבר שזה לא היה קייס, אז אין מה לעשות בדבר הזה. יופי, כולם מתו, תאמת. הוריד לנו די הרבה חיים, אבל לא ביג דיל. בזבזתי בערך כמה, 3 פעמים חיים רק בחדר הזה. משום מה, נייתן ווד מקבל הכי הרבה דמג' מכולם פה, ואנחנו יכולים לראות שכולם הם אותו רמות, רמה 50, שלושתם, לכולם כל הסטטים ממוקסמים, אבל משום מה הוא קצת יותר מקבל דמג'. עכשיו קיבלנו בלופרינט צהוב, כנראה של נשק, אני די בטוח שזה של נשק, אז זה מאוד מאוד מסקרן לראות מה זה הנשק הזה. מקווה שזה יהיה משהו טוב. No Josie, but we are getting closer. כן, ידעתי. ג'וזי לא יהיה פה, אבל אנחנו מתקרבים. את זה אנחנו סיימנו, אני רק אסיים לקחת את כל מה שאני יכול כאן מהמשימה הזאת, את כל הלוט והכל, ואז אנחנו נחזור כמובן בחזרה לבית ונעבור למשימה השנייה. אני כעיקרון, מה שאני רוצה לקבל פה זה לא הכסף, הכסף כבר לא מעניין אותי כאן, אתם ראיתם יש לי איזה כמה, כמעט 400,000, ואין לי כזה כבר מה לבנות, אז הכסף כבר לא כזה משחק עניין. מה שאת האמת, הייתי יותר שמח לקבל מהמשימות האלה זה נשקים לג'נדרי, צהובים, דברים שעוד לא גיליתי, כי אני זוכר שהיה הרבה מאוד נשקים שאני אפילו עוד לא יודע מה הם, שעוד לא פתחתי אותם, כי אני צריך לאסוף קודם כל את הבלופרינט של זה. אז זה משהו שכרגע יותר מעניין אותי. זה וכמובן הניוקה קולה. למרות שניוקה קולה קצת פחות, הייתי יותר שמח לקבל נשקים שהם לג'נדרי. אבל אם אני גם אקבל ניוקה קולה אז אני אשמח. קיבלנו כבר 2 כאלה. אוקיי, זה קצת יותר מסוכן. צריך עכשיו לעקוב אחרי החיים פה של החבר'ס. זה ממש נחוץ. חבל שלא הצלחתי לעשות שם 5x damage. זה היה יותר תורם לי. אבל אנחנו נעשה 5. אקס דמג' כאן ונהרוג אותו ישר. כמובן שניתן להם קצת חיים. נתן לי חיים אחד, יש לי כמה, יש לי 20 ונשאר לי קומה וקצת, אז לא ביגי. זה קצת מסוכן איפה הוא היה, זה, עם הנשק הזה. אתם רואים כמה הוא מוריד? עכשיו הוא יקבל אקסטר דמג' וימות. יופי, נייס, ממשיכים הלאה. נעשה קודם כל את החדרון הזה, שאין פה כלום, אז אנחנו נעבור לכאן, נעשה את החדר הקטן ואז נעבור להמשך של של החדרים פה, של הקומה יותר נכון. ניתן פה חיים קצת. תאמת גם היא עוד מעט תצטרך שאני אביא לה חיים.
אני אעשה קודם כל אקסטר דמג' ועכשיו אני אתן לחיים. עכשיו אם אני זוכר נכון, מכל המשימות שעד עכשיו עשינו בסדרה הזאתי, ואני מדבר על המשימות כקטגוריות של משימות, לא כמשימות בודדות, נראה לי שהמשימה כאן של ג'ובינסון ג'רזי הייתה הקטגוריה הכי קשה במשחק, כי פשוט היו לנו יותר אויבים, אויבים עם נשקים יותר טובים, וכמובן המפלצות האלה, הדף קלוס, התפרי המוות שהורידו לי ים של חיים. אז מלבד זה כל המשימות האחרות הם די, היו די קלות, וגם מה שיש לי עכשיו לעשות חוץ מהקטגוריה הזאתי הם משימות שהם, אני משער שיהיו גם קלות. כמעט מת, אם הייתי עושה 5 אקס דמג' אז הוא היה מת, אבל זה לא נורא. אוקיי, אז כאן סיימנו, יש לנו עוד חדרון אחד וזהו. כן, אלה יהיו קצת מסוכנים נראה לי. אז כמעט חצי חיים זה מוריד לי. ניקח כסף, ניקח את הסורקט. השגנו כמה 8400 בסך הכל מכל הדבר הזה בכסף. אוקיי, סבבה לגמרי. אז זהו, סיימנו, ובואו נחזור בחזרה לוולט. חזרנו לוולט חברים, ומכאן אנחנו נמשיך למשימה השנייה. והמשימה השנייה, אני אעשה את את המשימה הזאתי של ההוסמן אוף די פוסט אפוקלפסי, סליחה, פארט 2. אנחנו צריכים להיפגש עם מלחמה שבעצם קרה לנו לבוא לדבר, זה כאילו מלחמה זה סוג של בן אדם כנראה. אוקיי, בואו נדבר עם מלחמה. נשמע קצת הזוי. טוק טו וור. אוקיי, אני במלחמה, בואו נדבר. War may have asked for you, but you still have to earn your audience with him, and that means getting to the worshippers. Let's go. Okay, אז לפני שאנחנו בכלל מדברים איתו, הם עדיין רוצים שאני אקסח פה כמה אנשים. אפילו שהוא קרא לנו לבוא מיוזמתו, עדיין אנחנו צריכים להילחם. שאני כמובן אשמח לעשות את זה, כן? כמה שיותר אני אקסח וכאלה זה יהיה יותר טוב. ניקח להם את הכסף. זה כבר 1000 קאפס מחדר אחד. כן, זה אויבים ממש קלים. או, ניוקה קולה, נייס. לא ציפיתי. אז עכשיו יש לנו חברים רשמית 100 ניוקה קולה. שזה וואו, אוקיי? אני צריך תמיד להתחיל להשתמש בהם בכל מיני דברים, כי אני גם כך הולך לסיים עוד מעט הסדרה ו... לא יודע, זה פשוט לא יהיה מנוצל, אז יכול להיות שאני פשוט אתחיל לשלוח אנשים קצת יותר מהר למשימות ואני אשתמש בניוקה קולה לדבר הזה. שלוש
3 אקס דמג' מטה. חדר ריק. אוקיי. עוד חדר ריק. זה מה שאני אומר שהמשימות האלה הן די קלות. גם ראיתם שעברנו חצי מהוולט, יותר מחצי בוולט, ולא השתמשתי בחיים אחד, והאויבים האלה הם בסך הכל מחזיקים סכינים של מטבח, סכין קצבים של כאילו זה של מטבח, וזה לא עושה לי כזה דמג'. אפילו האנשים האלה עם הנשקים, זה נשקים שהם די חלשים, במיוחד מה שהוא מחזיק כאן, שזה בכלל סוג של כמו ביבי גן אפילו. ואנחנו בקומה האחרונה, ומן הסתם הבן אדם הזה יהיה בקומה האחרונה. מה שקרה, נלחמים כאן עם פיקאקס. הנשק הלייזר הוא קצת יותר טוב, אבל עדיין הוא די חלש. עוד ניוקה קולה. אוקיי, סבבה, תמשיכו, אני... כמה שיותר תביאו לי ניוקה קולה, אני אשמח. Hi there, I'm supposed to fight you, but you're cut me all alone. אוקיי, אני רוצה להילחם בו, אבל תפסתי אותו לבד. It's not really fair, זה לא הוגן, הוא אומר. אז הוא פשוט ייתן לנו להמשיך הלאה. It's fine, but you should reconsider your warning ways. אני לא יודע מה לשאול את האמת. אני לא אשאל על זה. אני אשאל אולי מה המלחמה רוצה מאיתנו. בוא נשאל מה הוא רוצה מאיתנו. The code word? אוקיי, הוא בסך הכל רוצה לדבר איתנו. זאת אומרת, אין לו סוג של אג'נדה מאחורי למה הוא קרא לנו. והנה מלחמה. אוקיי, okay. I am war, horseman of the apocalypse, and you are pony. I proposed an alliance until the other horsemen are defeated. I need you to find death. He's a cultist attacked Vault 672. Start there. מוזר, אז כל ההורסמנים עכשיו הם אחד נגד השני. ככה הבנתי. אז הוא בעצם רוצה שאני יעזור לו להביס את כל ההורסמנים האחרים לפני שאני כנראה הולך להילחם. אני לא יודע. בוא נראה מה אפשר לשאול אותו כאן. Sure, but keep your worshippers away from innocent settlers. Absolutely, you are, after all, the most powerful horseman. No, אני לא הולך להגיד את זה. It's a deal, what else can you tell us about death? אוקיי, ככה או ככה אני חייב לעשות איתו את העסקה הזאת. חשבתי אולי יש לי דרך להגיד לו לא ולהילחם נגדו. אין לי את זה, אז אני כן חייב לעזור לו.
בוא נשאל אותו מה הוא עוד יודע על מוות. זה כאילו ההורסמן השלישי כנראה. אוקיי, כל מה שהוא יכול להגיד לי זה שהוא פשוט רוצה להרוג אותו. לא עזר לי. בכלל לא עזר לי להבין על ההורסמן השלישי. אוקיי, בכל מקרה, סיימנו כאן, אז בואו נחזור בחזרה לוולט, חברים. חזרנו לוולט, ומכאן אנחנו עוברים למשימה השלישית והאחרונה, שזה בעצם משימה חמישית מתוך 6 של Western Tales, זאת אומרת שאחרי שאנחנו נסיים את זה, בפרק הבא אנחנו נצא למשימה הזאת ונסיים אותה ונוריד אותה מהרשימה. ואז אנחנו נתחיל להתעסק עם המשימה הזאת של הדטקטיב קייס פייל, שאגב התחלנו לעשות אותה, אבל כן, קצת שמתי אותה בצד כי רציתי לסיים את הקטגוריה הזאת. וגם זה בלי קשר, אנחנו די קרובים לסיים. אנחנו סיימנו את המשימה ה-12, יש לנו עוד 3 משימות כאן, ככה שאנחנו חברים די מתקרבים לסוף. די מתקרבים לסוף, אני לא בטוח שאני אעשה את המשימות הכחולות האלה. אני חושב שאחרי שאני אסיים את המשימות הירוקות, אני פשוט... אני אסיים את הסדרה וזהו. אז אני די בטוח ש... אמנם חשבתי שאני אגיע ל-100 פרקים, כי הייתי בטוח שיופיעו עוד משימות ירוקות, ואחרי שאני אסיים את המשימה הזאת ויגיע פארט 3, אחרי זה כנראה כבר לא יהיה עוד משימות. אז זה מה יש, אז אני לא כל כך בטוח שאנחנו נגיע ל... פרק 100, אנחנו נהיה די קרובים, אבל לא בטוח שיהיה פרק 100, אבל נראה. בכל מקרה חברים, אנחנו סיימנו ליום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.